כרגע שאלת למה או ניסית להבין בעצם מה השכל שיש מאחורי עיצוב של פונטים בפרסומות מסוימות. זאת אומרת, יש פרסומת ויש לנו אותיות, קוראים לזה פונטים. עכשיו אותיות אפשר לכתוב אותם בהרבה פונטים, פונט זה צורת אותיות, ויש עיצובים שונים. אתה שואל מה השכל שיש בדבר. עכשיו, מה שאני הסברתי לך קודם, שזה רלוונטי גם לזה, במוח כל צורה יש לה אסוציאציות. נגיד, הצורה של מה שאתה דיברת איתי בפרסומת, מה היא מזכירה לך בצורה? אולי קוביות קרח, אולי פה, אולי שם. זה הפרסומת למה? למשקי קר. זה כל הסיפור. זאת אומרת, בעצם מנסים להעביר לך את המסר של הקור גם דרך הצורה של האותיות. זאת אומרת, אומרים לך, זה קר, זה קר, זה הכי קר. אבל לא רק כי אומרים לך זה הכי קר, רוצים שגם הצורה של האותיות תזכיר לך קור. ולכן ציירו לך אותיות קפואות, אותיות עם אותיות שנראות לך כדבר קפוא. הייתה תופעה מעניינת גם. להגיד שכתבו את המשפטים, הם כתבו, לא כתבו את זה כבשר, הם כתבו את זה ככה, כאילו זה הולך ככה. כאילו זה הולך. אתה מבין שזה מתחבר לך? מה שאמרתי? כן, בוא נראה אם זה גם מתחבר, העניין הזה. כי זה צורה, כי זה צורה של קומות. זה כאילו ככה, זה לא הולך, זה הקו ישר, הם עשו את זה כאילו לא סימטרי. זה, למה? ככה משפט, כפיל לך, תמוה. תראה, קודם כל, זה אולי משהו אחר, זה סיבה אחרת. זה אולי כדי להגיד לך, זה לא סטנדרטי. או כדי למשוך את תשומת לבך. לא בהכרח, לא בהכרח שזה קשור לזה. אני אומר שלפעמים העיצוב עצמו של צורת האותיות מנסה להעביר לך מסר דרך צורת האותיות. או נגיד בנוגמה הזאת, זה כאילו, אתה אמור לדמיין קרח. לא, השאלה, אני דיברתי ספציפי על הקווים. הקווים לא בהכרח, לא בהכרח. יכול להיות שהקווים עשו את זה בצורה כזאת. לא, הקווים האלה, הקווים האלה. כן, כן. אם הייתי שואל אותך למה זה דומה, מה היית אומר? תנסה להיזכר עכשיו הפרסום הזה. למה דומה העיצוב של האותיות? מה היית אומר? אחרי שאמרת זה כבר אני משוחד. לא, אבל אם בסדר, אבל תנסה לראות את זה עכשיו. עכשיו תראה שיש סיבה. כן, כן. יש לפעמים נגיד מהסיבים. שברים, כאילו יש שברים, זה קרח בקרח, אחד מהסיבים. כן, כאילו כמו קרח כזה, כמו נגיד קוביות, כן, כמו קרח שנשבר או מנופץ או משהו אחר. עכשיו לפעמים אותיות... חשבתי רק על ההקפאה אולי, גם סוג של שבירה אולי? לפעמים אותיות יוצרות לך סוג של תחושה, תראה, המסר מועבר גם בצורה טקסטואלית. זאת אומרת, אם אני אגיד לך את מה שכתוב, אתה תבין אותו דבר, אבל אם אתה רואה את זה, זה מעביר לך עוד מסר. עכשיו, המסר מועבר לך בצורה ויזואלית, ולכן אמרתי פעם שלהגיע למפגש, יש לזה את היתרונות שלו, כי אתה גם רואה כשאני מדבר איתך, וזה לא רק שומע, נגיד, מה שאפשר, עד כמה שאפשר, אבל יש לזה את היתרונות. כי אתה כאילו מפעיל את כל החושים בעניין. עכשיו, מה שהתחלתי להגיד, שבעצם הם מעבירים לך, הם נגיד רוצים להעביר לך שהדבר הזה הוא קר, כי זה הפרסומת שדיברת על הדבר הזה הוא קר, אז הם רוצים להגיד לך, זה קר, לא רק זה קר, אלא גם שאם היה כתוב זה חם, אבל התמונה מזכירה לך משהו קר. עכשיו, לפעמים מעבירים לך מסרים באמצעות דברים ויזואליים. זאת אומרת, שנגיד יכולים להשתמש באותיות מסוימות שמשדרות רוגע, שמשדרות, הצבע שלהם יכול לשדר לך תחושה מסוימת. כי במוח... זה בתת מודע. שלך. כן. למה שלך? כי אצלך זה בתת מודע. מי אתה יותר ערני, זה היה במודע, שום דבר לא בתת מודע, הכל במודע. אתה מודע לכל מה שקורה. כשאתה רואה משהו ואתה מרגיש משהו, אתה יודע למה... נשפלתי מצורת אותיות, בגלל זה קניתי מוצר. כן, ברור, לא? אז למה קנית המוצר? לא בגלל צורת האותיות. צורת האותיות השפיע על רכישת המוצר. לפעמים נגיד יש מוצר, נגיד שהאותיות הן בצורה עגולה, לפעמים בצורה חדה, לפעמים בצורה בולטת, צורה כזאת, כי כל דבר יש לו איזה משמעות, יש לו איזה משהו.
השאלה איזה תחושה אתה רוצה לתת לבנם, כי המוח לוקח את הצורה של האות, מתחיל לנתח אותה. היא כזאת, היא כזאת, היא כזאת, מתחיל לנתח אותה, לפי זה הוא מביא לך בסוף מה הפירוש. הוא נותן לך תחושה, ואז התחושה מתלבשת על הטקסט. אז אתה כאילו מקבל את התוכן גם דרך הטקסט וגם דרך האפקטים הוויזואליים. הבנו?